שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, מה העניינים? תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים, זה לא מובן מאליו שאתם איתנו ואנחנו מעריכים את זה ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלג! איזה יפה אתה בלי זקן, ינון. באמת? יותר יפה? יותר יפה, יותר מרענן, אימא מרוצה אני בטוח. תודה, בדיוק, אימא מרוצה, הכל טוב. שלומך טוב? כן, בסדר גמור. יש אתגרים, אני בטח נדבר עליהם. יפה. עידית סילמן, חברת הכנסת לשעבר. נכון. מה קורה? בסדר, אחרי 14 ימי בידוד אני מרגישה באמת... היית 14 ימי בידוד? 14 יום בבידוד. די, וואי להגדיס. קשה מאוד. מה קרה? היינו ליד חולה קורונה מאומת, בסדר. וזה היה קשה? קשה ביותר, לאנשים כמוני זה אתגר, זה עבודת עמידות רצינית. באמת קשה. מאוד. טוב, טוב שאת כאן, ברוך השם, שאת בריאה והכל בסדר. ברוך השם. יקי אדמקה! מה קורה איתי, יקי, בדרך כלל, אתה פעם ראשונה פה, שנייה, פעם ראשונה שמי שמתיישב פה, הוא בדרך כלל מספר את קורות חייו עד הרגע הקשה. לא יקרה במקרה הזה. אבל האמת היא שאני מסתובב בחרדה ובפחד, כל חדר... חרדה כחרדי? כל חדר סגור עם יותר מארבעה אנשים, אני אומר, טוב, מה יקרה פה מחר בבוקר, אני לא יודע. לא שמת לב, אנחנו בחדר סגור עם יותר מארבעה אנשים. לא, לא. גם אני בחרדות עכשיו. אבל זה ארבעה אנשים ומנחה, זה לא טוב. יקי, אבל בשתי מילים באמת, מי אתה, מה אתה, מה אתה עושה? כתב כנסת וחרדים בוואלה, ועיתונאי לפרנסתי. יפה, יישר כוח, אתה גר ירושלמי. גם, כן. ובפינת השמאלני והמוכה, קבלו בבקשה את ביני אשכנזי! מה קורה? על הפנים. למה? אני באמת מפחד מהמגייפה. אני לא צוחק, אני התחלתי לחשוב על מה יהיה ראש השנה יום כיפור, אני אומר לך לא צחוק הדבר הזה. אין לך מה לחשוב, יהיה מגייפה. יהיה מגיף, וזה המצב, ולדעתי זה שנתיים שלוש. מצד שלי פתור מהתפילות הארוכות, יכול להיות שיסתדר. לא נעים להגיד. לא רוצה זה. כן, התחלת טוב. טוב, אני אוהב את זה ששוב כמעט כולם פה דוסים, זה יפה, אני אוהב את האווירה הזאת. רבותיי, זה ערוץ מורשת, ככה אנחנו עובדים. אז אם מקובל עליכם, מקובל עליכם, בואו נתחיל. קואליציה לא נצביע. מי מצביע על הצו בהחרגה של חדרי הכושר? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. את לא יכולה להיכנס בדרגה 99 ולהגיד תשובות. אנחנו פה את זה כבר ארבע שעות, כבר ארבע שעות. היום זה אומר את העניין. תראי אותה. מי מצביע נגד? שבעה. מי נגד הצו? מי נגד הצו? רוויזיה. רוויזיה. אוקיי. מי מצביע בנגד הצו? אני נמנע. אין נגד? אני נמנעתי בהצבעה. יש רק נמנע? רגע, יש רוויזיה של חבר הכנסת. מי כמו לחזור עשה רוויזיה? מזל טוב, נפתחתם. טוב, תמונת היום, יפעת שאשא ביטון, חברת הכנסת, יו"ר ועדת קורונה, מצביעה נגד ההנחיה, כן, של הדרג המבצע, של ראש הממשלה ושר הבריאות, ובעצם קובעת בוועדה שלה, בוועדת הקורונה, שחדרי הכושר והבריכות שחייה ייפתחו. זה מה שהיא קובעת, בלגן, מאומה, בוקה ומבולקה. עידית, תתחילי בבקשה. אז תראה, האמת היא שחייבים להגיד שמיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, לכתחילה אמר שוועדת הקורונה תהיה מנותקת, וועדת הקורונה תשקף את החלטות הכנסת. אז הנה, הגיעו החלטות של כנסת, וזה לא מוצא חן בעיני הקואליציה, וזה לא מוצא חן בעיני מיקי זוהר ובעיני הממשלה, והם מחליטים לא לקבל את זה, ולא לתת ליפעת בעצם להביא את הפה של הכנסת. איזה אחריות יש לה? יש פה ממשלה שיש לה אחריות על הבריאות של התושבים. יש פה מגפה. יש אחריות גם למשרד הבריאות להביא את הנתונים, והיה מספיק זמן, כולנו יודעים את זה, להביא את הנתונים כמו שצריך. באו, דנו בזה בתוך ועדת הכנסת. אני חייבת לומר שלבוא ולהפוך את הקערה על פיה, זה לא פחות נכון. אגב, אני חושב שנתניהו בסופו של דבר, בדבר הזה שקרה היום בכנסת, למד על בשרו דבר מאוד מאוד נדיר, שהוא לא למד במשך הרבה מאוד שנים. מה עם גבולות הכוח של הממשלה שבראשה הוא עומד? הרי לא ייתכן, לפני שבוע כולנו היינו עדים למחזה שהממשלה קידמה בלהט רב איזשהו חוק שנותן לה סמכויות ליישם את ההחלטות שלה לפני שהיא מקבלת אישור מראש מהכנסת. ואז הכנסת מגיעה ומשתמשת בסמכות המינימלית שיש לה כדי לאשר או לבטל את ההחלטה הזו. ושאשא ביטון ישבה במשך שלושה דיונים, ביקשה שוב ושוב, לא רק היא, כל חברי הכנסת שישבו שם, שוב ושוב היא ביקשה את הנתונים ולא קיבלה את הנתונים. משרד הבריאות בא ואמר, אין לנו בכלל מידע ודאי שמקור התחלואה מחדרי הכושר. אז בסדר, אז שאשא ביטון וחברי הכנסת עשו את עבודתם, וטוב שכך. ועוד פעם, כולם אגב נפלו לאותו מלכוד של אנרכיה שלמה ובלגן שלם. אגב, וזה פשוט שיחק לנתניהו, יש פה מבחן במשילות, אז הוא נתן לה בראש, תשמע. זה לא יכול להיות באמת עם כזאת מגפה ועם כזה אתגר. לא הבנתי מה אתה אומר. אתה בעד שאשא ביטון או שאתה בעד ביבי? לא, החיים יותר מורכבים מבעד שאשא ביטון או בעד ביבי. לביבי זה טוב לבוא ולדפוק על השולחן פעם אחת ולהראות, חברים, אני הבוס. להדיח אותה או לא? אני חושב שצריך להדיח אותה.
אין מה לעשות, צריך להדיח אותה, להדיח אותה רק מתוך דבר אחד, כי יש פה אנרכיה, מישהו צריך לקבל בראש, כל בוס, כל מנהל היה עושה את זה למישהו, היא נפלה. בוא נבטל את הכנסת בכלל. אבל זה לא קשור. זה רשות מבצעת ורשות מחוקקת. לא, אבל אם יש לה מספיק אחריות, היא צריכה להגיד, רבותיי, תראו לאן זה מגיע, אני מבקשת דיון נוסף, דיון בארבע עיניים עם שר הבריאות, להתריע. ולא להגיע למצב. אני חושב שהיום מה שאנחנו ראינו זה פשוט מדהים. כל הטיעונים על המשילות, וכל הטיעונים האלה פשוט, הקרקע נשמטה לכם מתחת לרגליים. ולמה? כי מגיעה ועדה ששומעת את כולם, ומצביעה אנשים שנבחרו בקולנו לכנסת, הצביעו לזה. לא תגיד בגץ, לא תגיד שלטון הפקידים, נבחרי הציבור הצביעו, וזה לא מתאים לאדון מיקי זוהר, שכבר הבנתי שחזר בו לפני איזה שעה ואמר, אנחנו לא נדיח אותם. אין דמוקרטיה, הדמוקרטיה מתה. אדוני, יש מתח בין רשויות. הדמוקרטיה לא מתה. לא, לא אמרתי שאתה זה בסדר וזה לגיטימי. אמרתי שהטיעון הזה, שהמשילות ופוגעים בנו ונבחרי הציבור מקרסים, לא, אבל אי אפשר. זה חרטה. אבל נכנסה. אבל האירוע הזה הוא לא אירוע מקומי. הוא שרשרת של אירועים, של בלגן, של חוסר משילות. למה כולם מדברים על פרויקט? חייבים פרויקטור, חייבים פרויקטור, כי אין מי שמנהל את העסק. הממשלה הזאת מפולגנת, ולכן זה הזמן לדפוק על השולחן, ומי שצריך לקבל בראש. אבל מתן, מי שקיבל את ההחלטה זה נבחרת. בסופו של דבר יש כאן כנסת, והכנסת באה לומר את דברה. כל מי שנמצא בתוך הוועדה הזו, אגב, גם חברים מהקואליציה, מכחול לבן, היו בעד פתיחת חדרי הכושר ובריכות השחייה. בריכות השחייה כן, אבל השמאל חוגג לא בגלל חדרי הכושר ובריכות השחייה. השמאל חוגג, אתם חוגגים בגלל שהיא עשתה משהו נגד עמדתו של נתניהו. לא אכפת לכם שפה כולם ימותו מקורונה. לא, איראן, סליחה, זה פשוט לא נכון. הסיבה היחידה, אני לא חושב לחגוג, אבל הסיבה היחידה לבוא ולהגיד עם כל הכבוד, כל טיעוני המשילות לא מחזיקים מים. אני חושב שמה שצריך להדאיג אותנו היום זה שאנחנו ראינו איך מתנהלת הממשלה בחוסר שקיפות. הרי אם ועדת הקורונה בכנסת לא קיבלה את הנתונים ולא קיבלה תשובות לשאלות, אז מה הוצג בממשלה שהוביל להחלטה הזאת בסופו של דבר? ככה מתקבלות ההחלטות בממשלה? זה מדהים, בטירוף. אני סבור שאנחנו חייבים ללכת לסגר עכשיו. סגר עכשיו לעשרה ימים, בין 10 ל-20 יום, כדי להקל אחר כך. סגר מלא? סגר נושם, עם מקומות עבודה, אבל לא עם פינוי. עילויים כן, ובלי. כן, יוצאים מהבית או לעבודה או לסופרמרקט בית מרקחת. אוקיי, שטייניץ הוא לא קוטל קנים. הוא יודע, הוא בן אדם חושב, הוא בן אדם חכם, הוא בן אדם שהזיז פה כמה דברים. אני לא מזלזל במה שהוא אומר, ויכול להיות שהוא צודק. שאנחנו לא רוצים להגיע לשם, וגם לא רצינו להגיע פעם שעברה, אבל אם לא נעשה את זה עכשיו, אז זה יהיה יותר קשה פעם, בפעם, כשנצטרך לעשות את זה עוד מעט. הוא אמר משהו הרבה אומץ. בבקשה. אבל איך זה יעזור? הרי הבעיה שלנו, תקשיב, ינון, הבעיה שלנו זה לא סגר כזה או סגר אחרי, הבעיה שלנו זה שיש היעדר נתונים. כמו שיקי אמר פה מקודם, אתה לא יודע כיצד לחתוך את שרשרת ההדבקה, בגלל שאין מספיק בדיקות. לכן היום, היום, היום דיווחתי במרקר. רק היום דיווחתי על עתירת חופש מידע שאדם הגיש נגד משרד הבריאות. למה? כי הוא הגיש בקשת חופש מידע, אמר להם, תנו לי את כל האינפורמציה, תנו לי את כל ההנחיות, אתה יודע מה אמרו לו במשרד הבריאות? אין הנחיות. זה מה שענו לו. אני, תראה, קודם כל יישר כוח לשטיינץ, כי הוא בא ואמר דברים שהם לא הכי פוליטיקלי קורקט כרגע. לא בגלל שפוליטיקלי קורקט, לא נעימים לאוזן. כן, לא נעימים לאוזן. וכל הכבוד לו, ואני חושב שיכול מאוד להיות שהוא צודק, אגב, שהוא צודק. זה לא נעים, אבל לחתור למגע ולהביא את זה אליך, אל תגידו יבוא היום, תביאו את היום. אבל יש לזה משמעות מטורפת, תקשיב, אנשים פה כבר מאבדים סבלנות. נכון. אני רוצה להראות לכם קטע היום שהיה בתל אביב, שפקחים של העירייה נתנו דוח לאחד מבעלי העסקים שם, תשימו לב. לא הייתי פסל על הסף את מה שאומר. מה אני צריך לרדת על הברכיים? בואי, הנה, אני עומד על הברכיים. טוב, זה לא פשוט, זה... לא פשוט ואפילו מכעיס. יושב אז שטייניץ, מדבר על סגר, סגר שכבר ראינו בו 5 שבועות. אנשים שבוכים כאן כי הם איבדו את מטה לחמם, את הפרנסה שלהם. לבוא ולהטיל סגרים, לבוא ולתת כנסות, זה קל. איפה הניהול של המשבר הזה? איפה האחריות? האזרחים עשו את שלהם. מה את רוצה שיעשו? האזרחים
מצד אחד יש מגפה, מצד שני אין כלכלה. מה לעשות? אין ניהול של המשבר הזה ושל המגפה הזו. הניהול צריך להיות מלמעלה. רוני נומק, כשהוא בא ואומר, אני לא מוכן לקחת על עצמי את התפקיד הזה, כי הוא אומר שלצד התפקיד לא מגיע אחריות. תכף נדבר על רוני נומק. עזבו עכשיו את העניין של הטרקטור. רגע, שנייה. אבל מה שראית פה, תסיימי בבקשה. זה לבוא ולהטיל סגרים, אבל לבוא ולבצע חקירות אפידמיולוגיות כמו שצריך, ועכשיו ביטלו את החוקרים האפידמיולוגיים שגייסו. אנחנו נמצאים בסיטואציה שאם לא יתחולל נס שיגיע מלמעלה ובעזרת השם יגיע, קצב ההדבקה הזה הוא יישאר כפי שהוא ורק ילך ויגבר. לא יישאר. עכשיו, אני מסכים עם שטייניץ, או שעושים זבנג וגמרנו, או שנגיע לבחירות שבוע וחצי. אפשר, חברים, אפשר לבוא ולצעוק על הממשלה ועל העומדים בראשה מעכשיו ועד מחר בבוקר. בינתיים קצב החולים עולה, ישנם יותר חולים קשים, ישנם יותר מונשמים, ואם לא תעשה עכשיו סגר, הרי הבעיות האלה של הממשלה לא יפתרו בתוך יומיים שלושה. רבותיי, נו, בוא נהיה ריאליים. כי כבר ראינו שם, הבעיה היא שאנחנו לא מצליחים לנתק את שרשרת ההדבקה. זאת הבעיה שלנו, לא סגר. ברור. אבל סגר אמור לגרור את זה. רגע, סגר הרמטי שהיה בסין ובמקומות אחרים בעולם, לא ניתק את שרשרת ההדבקה? הוא עזר שכן. יקי, הוא עזר שכן. שנייה, רגע, שנייה, ביני. שנייה, אחת אחד. רגע, ביני. אני רק רוצה לומר דבר אחד. התמונות האלה שראינו, של האנשים האלה שצועקים נגד כנסות, ואנשים שאין להם אוכל מלא, זה קורע את הלב. אבל אתה יודע מה? אנחנו נהיה עדים לתמונות כאלה נוספות, גם בעוד חצי שנה. אם לא יהיה עכשיו סגר רמטי במשך ארבעה שעות, באופן הכי דרמלי שיש. אתה יודע למה אתה צודק? אם לא יקימו חמ"ל לטיפול בדבר הזה. סליחה, הוא צודק רק בגלל דבר אחד. שנייה, מתן, מתן. הוא צודק רק בגלל דבר אחד. כי ברגע שאין שחור ולבן, ברגע שהגבול האפור הוא כזה אפורי ורחב, אז אנשים משתגעים. ויכול מאוד להיות שאם אתה מוריד את הגרזן עכשיו, ואתה אומר, חברים, כולם נשאר רגע בבית, כמו בפעם הקודמת, ואתה מוריד את שרשרת ההדבקה, ואתה מנתק את שרשרת ההדבקה, אז אפשר להתחיל מהתחלה. צריך לטפל, חברים, יש כלים. אבל תגידי, מה זה הסיסמאות האלה? מה, אני מדבר עם נפתלי בנט עכשיו? בדיקות במקומות אחרים בעולם. סליחה, אם זה לא מנוהל ולא מטופל, זאת התוצאה. אוקיי, רבותיי. מי יהיה הפרויקטור שיטפל במשבר הקורונה? שר הבריאות יולי אדלשטיין הודיע כבר לפני שבוע כי ימנה פרויקטור לתפקיד. אחד כה טרם נמצא מועמד שיקח על עצמו את העול. המעמד המועדף על אדלשטיין היה אלוף במילואים רוני נומה, לאחר שזה ניהל בהצלחה רבה את הטיפול במשבר הקורונה בעיר בני ברק בגל הראשון. אך זה הודיע כי לא ייקח את התפקיד, כיוון שאין בו מספיק סמכויות. כעת המעמד המוביל הוא הרמטכ"ל לשעבר גדי איזנקוט. ראש הממשלה יכריע בימים הקרובים בשאלת הסמכויות שיינתנו לאיזנקוט, אם יקבל את המינוי. מתנוש. אני חושב שרוני נומה הוא הבעיה לתפקיד, אני חושב שהמדינה צריכה לרדוף אחריו. נראה לי זה כבר פסל, לא? הוא עשה, לא משנה, אפשר לנסות בכל זאת, אתה יודע? תראה, אני מעדיף אותו, ואני חושב שצריך לנסות להביא אותו בכל זאת, וכן, צריך לדעת לשחרר, צריך לדעת לשחרר, יולי ידע שאתה צריך לתת לו את הסמכויות, ואני מעדיף אותו על איזנקוט, אגב. מתן. אני לא יודע, אני לא יודע איזה סמכויות. אתה יודע איזה סמכויות הוא לא קיבל? תראה, הסמכויות, אם אני מבין נכון, כן, אני עוד פעם, אם אני מבין נכון, הסמכויות שהוא צריך לקבל זה להציע להם ולהגיד להם אם עושים משהו, אז תיתנו לי את כל הסמכויות. להחליט אחת. לבצע. לבצע. עכשיו, אני חושב, בואו, אני אגיד משהו שיעצבן אתכם, אני עומד מאחורה, ואני חושב שהכל מלא באגו. כולם רבים פה על קרדיט, וזה בא על חשבוננו. כל הכבוד, אם מישהו כאן רוצה פרויקטור אמיתי, אני אגיד משפט שאתה יודע, עולה לי בבריאות להגיד את זה, שיביאו את בנט. הוא היחידי שיש לו רעיונות נורמליים, אבל גם שהוא ירד מהעץ, ויגיד, אני נכנס רק לקורונה, כי גם הוא מלא באגו. אז מספיק אם הוא לא צריך להיכנס בשביל זה, הוא יכול לעשות את זה בחוץ. למה הוא צריך לעשות? הוא יכול לעשות את זה גם מהאופוזיציה. הסיפור פה, שבסופו של דבר, אנשים טובים לא מתייצבים בחזית המאבק. זה לא נכון רק לגבי הקורונה. ולמה זה נכון לגבי זה שאנשים טובים לא מגיעים לכנסת, ואנשים טובים לא רוצים לשרת בממשלה. פשוט מאוד מהסיבה הפשוטה, כי הכל, כמו שאתה אמרת, באגו ובכבוד ובמלחמות שאין להם שום... כל הסכלי הזה, למה מי נורמלי להיכנס לתוך הסכלי הזה? אני הייתי וקיבלתי את כל הסכלי, למה שאני אעשה את זה עוד פעם? רוני נומה עשה את זה בבני ברק, אבל אתה יודע מה היה בבני ברק? כל העירייה, כולל ראש העיר, שהם אנשים עם הרבה אגו ביום יום, פשוט הלכו צעד אחורה, אמרו לו, אח שלי, אתה מטפל עכשיו בעיר, מהתחלה ועד הסוף. זה דווקא לא היה דבר טוב שהוא גדומר נהל תאיר. יקי, אני באמת לא מצליחה להבין. יש לנו
כאן את ממשלת כל השרים, ולא ממשלת כל המוכשרים. יש הרבה אנשים מוכשרים שהציעו את עצמם לטיפול בקורונה, ולא נתנו להם את זה. אם זה בצלאל סמוטריץ' שהציע את עצמו לטיפול בנישה החרדית, אם זה נפתלי בנט שאומר את זה השכם והערב, גם רוני נומה, הוא יודע למה הוא לא לוקח את זה, כי כשאתה לוקח משהו ואין בו סמכויות ואין לך אפשרות אמיתית להצליח, אז אתה לא רוצה להיכשל. עכשיו, רוני נומה טיפל במשבר בגל הראשון, והוא הבין מה זה אומר. והוא ישב תחת משרד הביטחון, והיה לו באמת את המקומות לשחות בהם, וידעו לנהל את המשבר הזה הרבה יותר טוב. כיום זה לא מנוהל, וכשזה לא מנוהל, האזרחים מפסידים. רגע, אגב, מישהו יכול להבטיח שברגע שיגיע מישהו, בעל שם, כמו רוני נומה או גדי איזנקוט, אז מה, מחר כל הבעיות פה ייפטרו? ממש לא. פתאום הממשלה תשנה את פניה מקיר לקיר, מקצה לקצה. לא צריך להיכנס לממשלה כדי לטפל. הערה נכונה. מה יעשה הפרויקטור הזה? אפשר לחשוב שהוא הולך לשנות לנו פה את הפרויקטור. אבל את צדקת עם החקירות האפידמיולוגיות. וצדקנו עם החקירות, עם איכוני שב"כ שהפסיקו אותם. והיינו באופוריה ופתחנו את הכל מהר. אבל אני חושב בג"ץ הפסיק אותם. זה עניין של תכלול. לא, כל הקורונה עכשיו. רבותיי, תודה שהייתם איתנו. פתיחה נחמדה. קצת בואו, בואו נגיע טיפה. יש עוד כמה עניינים על סדר היום. נהיה איתם אחרי הפרסומות. יהיו איתנו. ביי. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך. אין ספק שהציבור החרדי נעשה לו עוול גדול מאוד, לא באופן מכוון, כן באופן מכוון, זה ממש לא משנה, נזק תדמיתי שמנסים ליצור לציבור הזה, או שיוצרים לציבור הזה, בדרך כלל רק בגלל בעיה אובייקטיבית אחת, שבלי עין הרע, ברוך השם, המשפחות גדולות וקצב ההדבקה בתוך המשפחה הוא גדול מאשר בכל מקום אחר. תראה, אז הוא מדבר פה על דברים אובייקטיביים, שיש משפחות גדולות, שיש יותר צפיפות, יש יותר תפילות, בסוף, או שאתה חושב שיש פה התייחסות אחרת לאוכלוסייה החרדית. חד משמעית. אני חושב שקודם כל חזרנו, הציבור החרדי בישראל, 10 שנים לאחור, באופן שבו מתייחסים לציבור החרדי. בגל הראשון זה התחיל מזה שהחרדים הם מפיצה מגפה, מפיצה נגיף בכל מקום. אחרי זה המשיך עם האכיפה הבררנית של משטרת ישראל, והטענות על הסגרים הסלקטיביים בשכונות החרדיות. עכשיו, אני אגיד לך את האמת, אני לא מאמין שיש סגרים סלקטיביים כמו שנשמעו טענות. אני לא מאמין שיושב מישהו במשרד הבריאות, או באחד ממשרדי הממשלה, או במל"ל, ואומר, רגע, זו שכונה חרדית, יאללה, בוא נתן לי סגר. אבל כן, היד קלה על ההדק. ואני רוצה לומר משהו. הסיפור הוא לא הח"כים החרדים, לא הפוליטיקאים החרדים. אני כל הזמן שומע טענות של חבריי בתקשורת החרדית, אומרים, איפה הפוליטיקאים החרדים? למה הם לא מזיזים שום דבר? אני רוצה לשאול אותך שאלה. שוטר שמגיע לשטח, והוא רואה אדם לבוש חורים, עם כיפה לראשו, והוא נותן לו מכות. הוא נותן לו מכות כי הוא פשוט, מגיל צעיר, או לא יודע מאיפה, מהתקשורת או מכל מקום אחר, ינק, סינה. איך הפוליטיקאי החרדי אמור לשנות את זה? זו בעיה שורשית שנמצאת בתוך משטרת ישראל, ושם דרוש טיפול. אני לא חושב שזה בגלל סינאה, אבל אני כן חושב שהמשטרה לא מפחדת להתעמת עם חרדים, כן מפחדת להתעמת עם ערבים. הרבה יותר. די, מתן, די, לא מפחדים, לדעתי, כשאני רואה בתוצאות, בשטח, שוטרים פחות מפחדים להתעמת עם חרדים, אוקיי? וזאת עובדה, אף אחד לא שונא חרדים, בוא, שוטרים, זה אנשים כמונו שפשוט הלכו לקריירה אחרת. ספר את זה לדוד שלי, ראש ישיבה מהפלג הירושלמי, ספר לו את זה, כמה הם מפחדים. ספר לו כמה הם מפחדים להתעמת איתם. יש קיצוניים, אבל לא, אני חושב שלא מפחדים להתעמת עם החרדים, נכנסים בהם הרבה יותר מאשר באוכלוסיות אחרות. גם באוכלוסייה הערבית, עם כל הכבוד, רק היום מח"ש... מה אתה מדבר? מה, רק היום, יד חלק, רק הרגע מח"ש מוציאה הודעה שהיא אומרת שהמצלמות הערב, ממש לפני השידור, יד חלק, האוטיסט שירו בו ליד... במזרח ירושלים, האוטיסט... שאין צילומים. שהמורה שלו עמדה שם, שנייה אחי, המורה שם עמדה ואמרה למגבניקים, הוא אוטיסט, הוא אוטיסט, וירו בו ועשו לו ביטוח, רגע, אז הם מפחדים? לא, אתה יודע משהו, ביני, אני אגיד לך משהו, מקרה שלפני חצי שנה, פה בירושלים, נער מוגבל עם צרכים מיוחדים, קיבל מכות על לא עוול בכפו חרדי. חרדי. מה מח"ש עשתה עם התיק הזה? הוציאו לחרדי רגל פרוטזה בהפגנה. הנער הזה, הוא בדיוק אותו, כמו סיפור כמו עם אילת חלק.
סגרו את התיק במחש. בדיוק מהסיבה שמתן אומר, כשמדובר בחרדים אפשר להקות בהם ואפשר... רגע, זה לא מסכנה. בכללי אני חושבת שאנחנו יכולים לראות לאט לאט גם סדקים בתוך הממשלה בקטע הזה. נכון, אז גפני איים לפרוש כבר לפני שבוע אם יסגרו את הישיבות. אייכלר פנה שבאמת לפרוש מהממשלה במידה והסגרים לא יוסרו. דרעי טרק על פי דיווחים לנתניהו את הטלפון. אנחנו רואים שיש פה לחץ. מצד שני הם נציגים... לא, השאלה אם באמת יש פה בעיה שמתייחסים באופן שונה. לחרדים, זאת השאלה. ולערבים, למה ראש הממשלה... עוד פעם מתאים מערבים, אנחנו מדברים עכשיו על החרדים. אני לא שמעתי, אני לא שמעתי טענות של ערבים ליחס מפנה אליהם בקורונה. לא שמעתי, לא שמעתי. אם היית אומר... טוב, זה דבר מדהים, הגיעו פקחים היום עם משטרה, פירקו להם שם את המעל, החבר'ה שמפגינים נגד נתניהו בבלפור, וכל הארץ רואה שהיה שם איזה מישהו שנפצע קל, איזה אחד או שניים שנפצעו קל. וכאילו, יש פה עולם שבו מותר לעצור אנשים ומותר לפרק מעלים, ויש עולם שאסור. למה? אנשים שמפגינים, כי הם ערכיים, צודקים, יפים, עם פנסיה תקציבית, אסור לגעת בהם. תקשיבו, זה דבר, אני לא יודע מה קורה פה. תדע לך שאם היו עושים מעל כזה, לא, אני, חצי שנה עם שקשוקה, כן, יושבים, עושים שם צרכים בבלפור, כאילו, מה זה השכונה הזאת בכלל? זה נותנים לזה. אם היית עושה אותו דבר מתחת לבית של אסתר חיות, תוך 10 דקות, נשיאת בית המשפט העליון, תוך 10 דקות, לא היית נמצא שם. בוא, זה לא... אי אפשר ככה. זה לא אוהל של הומלסים. תראו, צריך להגיד שזה הפגנה שלא קיבלה אישור משטרה. לא, הפגנה יש לה אישור. מה? אבל המעל לא קיבל אישור משטרה, וכל פעם באמת באו והורידו אותו כבר פעמיים. צריך לומר שהגיעו לשם הרבה תלונות של שכנים שהתלוננו על רעש באמת לא סביר. עשיית צרכים בגינות, בכל הכבוד. גם אורחים של מלונות שאמרו, תקשיבו חברים, שילמנו את מנת... אני הופעתי אגב עם אחד מהם בטלוויזיה היום, והוא אמר לי שהשכנים יעברו דירה. זה בעיה שלהם. אז צריך לומר שהם גם מסתכלים... לא, זה הזיה, זה הזיה. להבין לי. לא, אני כאילו מתפלא. אני פשוט, תסלחו לי, אתם משגעים אותי. הרי אם זה היה הפגנה של מועצת ישע או משהו כזה אחר, אתם תמיד מסתכלים פה את הפגנה. אנחנו לא מדברים על ההפגנה, אתה טועה. אנחנו לא מדברים על ההפגנה. אבל אנחנו לא מדברים על ההפגנה. אנחנו שיפגינו כמה שהם רוצים. תקשיב, אם אתה מועל המחאה... אתה ראית מה הם הקימו שם? לפני שבוע אישרו להם לבוא ולעשות מחאה שם. ההפרדה המלאכותית שאתם עושים בין האוהל לבין הזכות להפגין היא לא מקובלת עליי, כי ברור שהאוהל הוא חלק ממחאה. אז בואו שישימו שם אוהלים. אני מחר בבוקר מגיע לרחוב בלפור ומקים שם אוהל שבו אני גר, אני לא משלם יותר שכירות, שם אני כאילו, אתה יודע, סליחה על הביטוי, אני שם עושה צרכיי, שם אני מבשל ומכין אוכל. ואם אתה מפגין, אני רוצה לספר לכם, אני עברתי לפני איזה חודשיים בערך ברחוב שם בשעה 11 בלילה, אחרי השעה שבה מותר להפגין, וראיתי קבוצה של אנשים ששייכים לצד השמאלי במפה הפוליטית כמובן, מפגינים נגד נתניהו, תקשיב, צועקים במגפונים באופן, תשמע, שאם אני שכן ויש לי ילדים קטנים שמנסים לישון, אני יורד למטה מעצבים ודופק להם מכות. מה זה הדבר הזה? אגב, אפרופו מכות, יקי, אפרופו מכות, אני רוצה שתראו איזה קטע, הוא קצת לא התפרסם כל כך, אבל שימו לב, זה ייגמר שם במכות הדבר הזה, יש שם אלימות ואנשים נפצעים שם. שימו לב מה קורה בין הניצים. זה קרה ביום רביעי. טוב, זה קמצוץ, זה קמצוץ, זה קטע קטן. צריך כן לומר ש-04-04 ביחד עם 20 פנו באמת למשטרה, לעירייה, ושאלו למה שם לא מחלקים דוחות. זאת אומרת, אם באמת עוברים שם על החוק, וכתוצאה מזה הגיעו פקחים והתחילו לחלק שם דוחות... כל הכבוד לגוף תקשורת שפוגע בזכות המחאה. אני רק אומרת... אבל ביני, זה לא מחאה. כל הכבוד לגוף תקשורת שפוגע בחופש הביטוי. כל הכבוד. סליחה, הם עברו על החוק. אתה מבין את זה? אתה מבין את זה? סליחה, הם עברו על החוק. אתה מבין את זה שהם עוברים על החוק? אתה יודע שגם הדלפות זה עבר על החוק? גם הדלפות שאתה פרסמת, 1 או 2 או 200 נכון, נכון, נכון. הייתי עיתונאי מצוין, גם זה עבר על החוק. אני חושב שאתה צודק בעניין הזה. אז חופש הביטוי. אני חושב שכדי להעמיד את הדברים שלך למבחן, כדי להעמיד את הדברים שלך למבחן, אנחנו נשלח מחר בבוקר 10 אנשים מתחת לבניין המגורים שלך, איפה שהם, במודיעין, ושם יתנחלו, ושם ינהלו את
כל שגרת חיים. אני אגיד לך משהו לגבי חופש ביטוי. כמו שאתה לא יכול עכשיו לעמוד באולם קולנוע ולצעוק שריפה, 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 וכולם יברחו ויעלו אחד על השני, יש גבול לכל דבר. ואתה לא יכול לעשות אוהל של הומלסים מול בית של ראש ממשלה, מה לעשות? גם לא מול הבית שלך. שיש מי שמנסה וטעם אבימו. מי? אני לא אנקוב בשמות. מי שעוקב אחרי החדשות ואחרי הדיווחים החוזרים והמתמידים, וזה טכניקה ידועה, זה כתב ככה, והוא מחרה, מחזיק ככה. אחת להגיד, יש מישהו ש... יש מישהו שמטעמיו שלו חשוב לו להראות, והוא סוחף אחריו אחרים, שהשופטים פועלים בניגוד עניינים. טוב, זה קטע ארכיון של הנשיאה הקודמת נאור על זה שעיתונאים פה מעיזים להעביר ביקורת על השופטים של בבית המשפט העליון, זה דבר מדהים. איפה אנחנו נמצאים פה? באמת, מישהו מצא לנכון להעביר ביקורת. אבל אנחנו התכנסנו לכאן הערב בגלל שנדחתה התלונה בדבר ניגוד העניינים של הנשיאה חיות של עכשיו, בעקבות הכתבות תחקיר של קלמן ליבסקין במעריב, ונציב תלונות הציבור על השופטים קבע במעשיה של חיות, תהיו מופתעים, לא נפל פגם. מי רוצה להתחיל? ברור שאני, כי אני דיווחתי על זה במרקר, וברור שגם אני אומר את זה כבר הרבה זמן, אני הייתי עוזר של שופטת, ואני אחזור ואני אצעק את זה ככרוכיה. אין שום כלל בעולם שאוסר על עוזרים משפטיים להופיע בפני אותם שופטים. קלמן, יש לו אולי טענה מעניינת, אבל ניגוד עניינים אין פה. ובגלל שאני דיווחתי היום על מה שאורי שוהם אמר, ובגלל שאני ראיתי את הדברים, אני אומר לכם שאין שם ניגוד עניינים. לא, הטענה הייתה שהיא שפתה בדברים שקשורים לבעלה. וגם זה, התגובה שלה מניחה את דעתי, בגלל שבעלה עבד בחברה א', ושם היה מדובר בחברה ב'. כן, אבל מה זאת אומרת? בחברה בת. בחברת בת. אבל זה עדיין. בחברה בת, לא חברה בית, חברה בת. אבל זאת גם הייתה הטענה של נתניהו על בזק ווואלה. לא. כן, לא. כן, זה קשור. אגב, אורי שוהם כתב שיש שם ניגודי עניינים, ואם הוא כותב שיש שם ניגודי עניינים, הוא כתב בדברים שלו שיש שם ניגודי עניינים ככל הנראה, ואם הוא כותב שיש ככל הנראה, אורי שוהם זה נציב תלונות הציבור. הוא צריך, כן, הוא צריך גם לבדוק אותם. אגב, אי אפשר יותר מדי לצפות ממישהו שאולי הוא איזשהו בובה על חוט של חיות, ומה שהכי מפחיד פה, הוא שופט בדימוס. הכי מפחיד פה. הוא שופט בדימוס. כן, אבל ברקוביץ שלא מוכן להגיע לוועדת איתור. אתם יודעים מה? זה מזכיר לי את הדברים האלה. הוא היה כפוף לחיות, הוא מקבל את הדברים. אבל הוא בדימוס! ביני, שנייה, נו. ביני, תקשיב רגע. ואתה יודע מה הכי מפחיד פה? שחיות חושבת באמת שהשופטים הם מורמים מהניגודי העניינים בחיים, לא נוגעים להם, לא יכולים להשפיע עליהם. היא לא אמרה את זה. את מחשבת. תודה, מתן, בבקשה. אני רוצה רק להגיד דבר אחד לביני. אתה חושב שיש ניגוד עניינים? יש הרבה גם משפטנים שחושבים שיש ניגוד עניינים. ולכן לעשות, אגב, ועדת בדיקה פרלמנטרית של נבחרי ציבור, דבר שהוא לגיטימי, האור מנקה את לא רק את החושך, אלא גם את השחיתות, זה דבר שהוא כל כך טוב, ואם השופטים באמת הם כאלה נקיים, כן, מעל בני האדם, אצלם אין ניגודי עניינים, אז שתבדקו את זה, בבקשה, שלא יפחדו. אני לא רוצה, אתה יודע מה, אני לא נכנס שנייה לעניין הזה המהותי, יש ניגוד עניינים או לא ניגוד עניינים, שהכריע מי שצריך להכריע. אני רק מופתע כל פעם מחדש, שכשקצת מדברים על השופטים ועל כל המיליה הזו המשפטית ובית המשפט העליון, ישר אתה רואה מה שנקרא הגבעת חומות, התבצרות של מחנה אחד, מחנה פוליטי אחד, שמגן בכל מחיר. לא, אתה מחוברים לעובדות. יום רביעי שעבר, במליאת הכנסת, הייתה הצבעה שהיא סופר סופר חשובה, לבוא ולהקים ועדת חקירה פרלמנטרית לניגודי העניינים של שופטי העליון. שמע, כחול לבן נעמדו על ארבע רגליים אחוריות, למה? למה? כי ההצבעה הזאת לא טובה, או כי באופן אוטומטי כל מה שקשור לשופטי העליון צריך להגן עליהם בכל מחיר? מה זה הדבר הזה? לא, זה הטעות של ניסן. שירית אביטן כהן מפרסמת, החרדים ביקשו מהליכוד ונתניהו שהקואליציה תודיע על תמיכה בחברת הכנסת אילת שקד לצידו של ישראל אייכלר בוועדה למינוי דיינים בבחירות שהתקיימו ביום רביעי. בליכוד מסרבים וטוענים שיתנו חופש הצבעה. המועמדת האחרת, תשימו לב, חברת הכנסת מרב מיכאלי. מתן, תגיד לי, מה, איך זה? זה נראה לך הגיוני? אני לא שמעתי הכחש על הדבר הזה. מה קורה פה? אני עדיף את אילת שקד על מרב מיכאלי, אני חושב, לא? מה השאלה בכלל? מה השאלה? אילת שקד
שקד, מרב מיכאלי, אגב, דרעי אמר שהוא תומך באילת שקד. היא תמנה דיינות. לא תמנה דיינות, רגע, אבל זה צבי האוזר היה אמור להיות, לא? לא צבי האוזר היה אמור להיות מה... לא, זה בעד ועדת הפרש. יש כאן שופטים ויש כאן דיינים, אל תערבב... שזה מלחמות עולם אחרות, אבל שניהם זה מלחמות עולם. כן, כן. אני לא מבין, באמת מישהו מופתע פה מהסיפור הזה של אילת שקד והליכוד כל פעם מחדש. תקשיבו, אני רוצה לספר לכם סיפור. רק לפני שלושה שבועות, יריב לוין, כיושב ראש כנסת, יחד עם נתניהו, רצו לשנות את תהליך בחירת היועץ המשפטי לכנסת. ואז הגיעה הצעת חוק לכנסת דרך התנועה למשילות ודמוקרטיה, ומי חתום על הצעת החוק? יוזמת הראשונה, איילת שקד, יחד עם חבר הכנסת שלמה קרעי. באותו יום שהונחה ההצעה הזו, באותו יום שהונחה ההצעה הזו על שולחן הכנסת, נקרא חבר הכנסת שלמה קרעי ללשכת נתניהו ואמר לו, חביבי, תרד עם ההצעה הזאת, מהר, מהר, מהר לבונקר, עוד חצי שעה, עוד חצי שנה, נקדם אותה בלי איילת שקד. אז בסדר, אם מישהו רוצה להיות לא ענייני, זו בחירה שלו. חבל מאוד, חבל מאוד. זה מפלג פה את השורות וזה מיותר, ואנחנו לא אוהבים פיצולים בימין וכל מיני דברים. אנחנו בסדר עם זה דווקא. אנחנו לא, אנחנו לא, ואנחנו גם לא, גם אחרי הפרסומות אנחנו נמשיך, לא, תהיו איתנו. מעדכן אותם שיש דיווח גם הערב של על פיצוץ גדול במפעל כימי באיראן. בזמן שאנחנו מנמנמים פה ומדברים בכבוד אחד אל השני. זה נועד להסיט את תשומת הלב ממשבר הקורונה, בוודאות. מהתיקים של נתניהו. מזה שכחנו כבר. הוא נחלש בסקרים. תסבירו לי, איזה כוחות יש לאיש הזה? ממה הוא עשוי? אני לא מבין מאיזה פלדה הוא עשוי. כמה מזל. זה בטיסנקרופ אין פלדה כזאת ממה שהוא עשה. מי? בני גנץ. אין דבר כזה. שר הביטחון. אתה יודע מה, גם בני גנץ אגב מוכיח עמידות. אני חייב להגיד לך אם הלחצים שעובד מפתיע אותי לגמרי. טוב, בואו נמשיך. אתה מבין שביברס נטחו, הוא שהוא צ'רקסי, הוא לא יכול להשאיר נפש יהודי. אין בעיה, אני מכבד את זה. אבל הוא לא יהיה קפטן. אמרו לי, תתנצל. אני ממש לא מתנצל. חקתי מאות משחקים בקריירה. חקוקים לי כמה זיכרונות מהקריירה. ממש לא הרבה. הניצחון נגד יונייטד, הניצחון נגד אוסטריה, בפארק דה פרנס. אבל הזיכרון שהכי חקוק לי בחיים, אני זוכר שעמדנו בשורה, וראיתי את חיים רביבו ואלון חזן, ועוד שניים, שלושה שחקנים בוכים בהמנון. אני לא מוכן לוותר על זה. אם אני מאמן נבחרת, הקפטן ישיר את ההמנון. צודק. מה הבעיה? למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? המנון של מדינת היהודים, 2000 שנים, חלמנו על הדבר הזה, טבחו יהודים בכל העולם, והם עם הדמעות שלהם רצו שתהיה מדינה יהודית בארץ ישראל. ואנחנו הקמנו מדינה לתפארת האנושות כולה, זה ההמנון שלה. ואגב, גם בהמנונים בכל אירופה, יש לנו דגלים עם צלבים והמנונים שמפארים את העם הגרמני וכו'. אנחנו יכולים להיות גאות, והמיעוטים שחיים בישראל צריכים להיות שמחים וגאים גם בהמנון של המדינה הזאת. Give me a break. זה סך הכל כדורגל. בואו נעשה... לא, זה לא. סליחה. זה המנון של המדינה. בואו רק להגלש את זה. בבקשה, תשלים את הדברים. קודם כל... תודה. יאללה, הייתם הבא. קיצור, קודם כל, אני חייב לומר שכאילו, אייל ברקוביץ' לא מוכן ללכת לוועדת האיתור. אז אם כבר מדברים פה על עניינים וכל זה... עזוב, לא, בוא, עזוב את זה. דבר שני, אני מאוד אוהב שכתב משפט עושה ספורט, אני גם רוצה. ודבר השלישי, האחרון שרוצה להגיד לכם, חבר'ה, קצת סובלנות, לא תזיק לכם. ברור לחלוטין שערבי, צ'רקסי, דרוזי, מה שזה לא יהיה, לא יכול לשיר את זה שיהודי אמיה. את אותה סבלנות שאתה מבקש שנגלה, זה מה שגם מבקשים הח"כים הערבים במשך שנים בכנסת, כשהם לא שרים את המנון ישראל, כשהם לא מזדהים עם מדינת ישראל, ותראה לאן זה מגיע. לאן זה מגיע? לתמיכה במעשה טרור, להזדהות עם מחבלים, לפוסטים הכי הכי הזויים, שאתה לא מצפה. בוא, אתה מדבר רק על בלד. זה מתחיל מההמנון וזה מסתיים בבלד. זה מתחיל מההמנון, ואתה לא יכול להגיד שזה רק ספורט. זה רק ספורט. אחת שלמדה תואר ראשון ותואר שני בווינגייט, ספורט הוא דבר מאוד חשוב, והוא כלי מאוד חשוב לחברות בחברה, בחברה הישראלית ובכלל, וזה משהו שהוא מייצג. קפטן הוא דמות שהיא מייצגת, ואם קפטן לא שר את ההמנון, יש עם זה בעיה. אז הוא לא יהיה קפטן, הוא יהיה משהו אחר. את מדברת על כל שחקן או על הקפטן? אני אומר, לא, תקשיב, בסוף שחקנים צריכים לעמוד ולשיר את ההמנון של המדינה. אבל ערבי צריך לשיר את ההמנון?
רגע, שנייה. כאן יש לנו קפטנים שמייצגים את מדינת ישראל. הם מייצגים אותה בחוץ, הם מייצגים אותה בפנים. אז דברת על הקפטן. רגע, שנייה, לא. אני אומרת, ככל שאנחנו רוצים להיות אור לגויים, קודם כל אנחנו צריכים להיות אור לעצמנו. בטח. ובטח. די כבר, זה כדורגל. נו, בינית. זה לא כדורגל. שים לב שאף אחד בשולחן הזה לא בא ואמר, לא צריך קפטן ערבי. יכול להיות קפטן ערבי, ויכול להיות שופט ערבי. הדברים האלה... הכדורגל מכיל אצטדיונים. כל העולם סביב זה. המנון של מדינת ישראל. וכמו שמצופה מיהודים בארצות הברית, אגב, תסתכל בבתי כנסת בארצות הברית, יש שם דגל לזכות ונשר כזה. מצד אחד, אתה צודק שאנחנו לא מצפים מהערבים לשיר נפש יהודי ומיה. מצד שני, זה לא כזה טריוויאלי. כי אם בסוף הם היו כן מזדהים עם המדינה, לא הייתה להם בעיה לשיר את זה. זאת האמת. אבל יקי צודק במובן העמוק. הם לא מכירים במהות של המדינה הזאת, ולכן הם לא מוכנים לשיר את ההמנון. זאת האמת, וצריך להכיר בזה. בלי קשר לזה, צריך לומר שחסר לנו בחברה הישראלית עוד אנשים כמו אייל ברקוביץ', כאלה שלא מתנצלים, כאלה שעומדים על העמדן אחד. אז מה זה מספיק אחד? תודה. תותח על, באמת. חסר לנו פחלי. הרבה אמרו לי גם לא להביע תמיכה וכו', זה יכול גם לפגוע בי. שלא תבינו לא נכון. אני לא תומך במעשה, אני תומך בבן אדם. אני מגנה את המעשה שהוא עשה, ובאותו נשימה, באותה נשימה, אני גם מחבק אותך, רוי בוי. כי כשחבר נקלע לצרה, אני מושיט לו עזרה. קוראים לזה חברות, וקוראים לזה אהבה. אוהב אותך, רוי בוי, תהיה חזק. תקשיבו, אני מתרגש מהדבר הזה, זה פעם ראשונה שאני רואה את זה, ראיתי שהוא כתב איזה פוסט, אבל לא ראיתי, ואני מרגיש שיתוף של התחושות שלי עם מה שיובל המבולבל מרגיש פה. מי שעבר לינץ', מי שיודע מה קורה ברשתות החברתיות, איך הורגים פה בני אדם, הוא מבין כשהוא רואה שכולם מרביצים למישהו, אם הוא הבין את הלקח, הוא מושיט לו יד, הוא לא נותן יד. ופה אנשים, גיא ברוז ואורלי וילנאי, התחילו להעלות מהאוב עכשיו כל מיני דברים, שהוא פעם איים באקדח על מישהו, לפני איזה 10 שנים, וכל מיני סיפורים. יש פה תרבות של להכות בבן אדם ולהרוג אותו עד שהוא לא יכול יותר לנשום, כן. וזה בדיוק העניין. הרי יובל המבולבל, כשהוא התייצב מול המצלמה, הוא לא עשה את זה בגלל שהוא חושב שהמעשה הזה הוא לא חמור והוא לא מזעזע. הוא בדיוק חושב כמו כולנו פה שהמעשה הזה חמור, מזעזע. אגב, לא יודע איך פתאום דלף הסרטון הזה החוצה, הרי זה מקרה של... מישהו היה לו אינטרס. לא רלוונטי. אבל בסופו של דבר, יש, כמו שאתה אמרת, תרבות רעה במדינת ישראל. הבן אדם התנצל, הוא ביקש סליחה. ואז אני רואה, מתחילים לקיים דיונים ופולמוסים שלמים. למה הוא התנצל? אולי בכלל המניע שלו להתנצלות היה כלכלי, כי הוא עכשיו הפסיד הופעות והוא הפסיד סדרות וזה. רבותיי, הבן אדם התנצלל, כולנו בני אנוש, אנחנו עושים טעות. מרגע שהוא התנצל, אתם לא רוצים להזמין אותו להופעה, אל תזמינו אותו. העניין הוא שאף אחד לא רוצה התנצלויות. אתה מתנצל, הורגים אותך עוד יותר. תראה, יש כאן הרבה מה ללמוד מהתופעה, כי בסוף אנחנו רואים ארץ נהדרת ואומרים הכל צחוק, ואנחנו רואים עוד איזה משהו וסתירה והכל צחוק. לא, בסוף הזה, הצחוק הזה, איפשהו מתגלגל לרחוב, הוא מתגלגל לאנשים, הוא מחנך את הילדים שלנו, ולפעמים זה הולך צעד אחד רחוק מדי. וצריך גם להגיד מתי סטופ. אני מסכימה איתך שלא צריך להרוג את הבן אדם. מצד שני, צריך לבוא ולהגיד מה אנחנו לומדים מזה ומה הלקח ואיך אנחנו משתפרים כחברה וגורמים לדברים להיראות טוב יותר הלאה. מה שדווקא יש. אני אגיד לך משהו, תקשיב, אנחנו בזים לתקופת ימי הביניים שאנשים היו עושים לינצ'ים באנשים פיזיים. אנחנו לא שונים מהם. תראה, אתה... אנחנו לא שונים מהם. זה לא קבוע. יש נקודה. אבל יש נקודה. יש דווקא נקודה חשובה שאני רוצה, סתם שתשימו אליה לב. תמיד מדברים על החברה הישראלית, המון אוהבים לבקר אותה אם היא חברה גזענית או לא. מימין ומשמאל, מקצה לקצה, גינו את הסרטון הזה מאוד, וזה יפה מאוד לראות את הדבר הזה. ויפה שיובל המבולבל, אגב, יצא חבר. אבל אנחנו מגנים גזענות בצורה מוחלטת בחברה הישראלית, וזה דבר שהוא יפה. תראו, אני לא בא לדבר על רוי בוי, כאילו, אני מסכים איתך, בתור אחד שכל שבוע יש מישהו שקורא לו קאפו, ואני לא צוחק, כל שבוע יש מישהו שקורא לי קאפו ברשתות החברתיות, כל שבוע, באופן סיסטמטי, בגלל הדעות שאני מציג, אני מאוד לא אוהב את הלינצ'ים, עברתי אחד או שתיים, או יותר נכון 200 כאלה בחיים שלי ברשתות החברתיות, וכן סליחה, אני חושב שבאמת מודה בזה ורוחם, אבל אני רוצה גם לדבר על המהות עצמה. הסרטון הזה היה אחד הדברים הכי מחרידים שאני ראיתי בחיים שלי. זה נכון שהוא ביקש סליחה, וצריך לדבר על התופעה עצמה, צריך לדבר על איך אנחנו מסתכלים על האחרים. רק לפני חצי שנייה דיברתי איתכם על סובלנות, להבין שזה לא הגיוני לבקש... רגע, מתן, תן לי לסיים באז. זה לא הגיוני לבקש מערבי להגיד נפש יהודי ומיה, וגם חלק מהחברה החרדית, כמו למשל דוד שלי, מהפלג הירושלמי, גם הוא לא מוכן להשאיר את זה. אני לא אוהב את זה, רגע, מתן, משפט אחרון, ואז יש גם חילונים. משפט אחרון. עוד פעם,
אני לא אוהב את זה, זה מרגיז אותי, אבל זה בדיוק העניין של חופש הביטוי, לא לשמוע את מה שנוח לי, לשמוע את מה שמרגיז אותי. אז תבוא ותגיד, תשבח את החברה הישראלית על זה שכולם גינו את הסרטון הזה. אגב, אני רוצה לומר עוד נקודה אחת שלא דיברנו עליה. כן, אנחנו הרבה מדברים על זה שאזרחים יושבים מאחורי מקלדת, והם גיבורי מקלדת, והם יוצאים נגד אדם שלך תדע מה עובר עליו בשעות ובימים הללו. אבל איפה משטרת, מה משטרת ישראל? זאת אומרת, הרי הבן אדם הזה עשה מעשה שהוא מחריד ונורא, והוא הכי עזוי שיכולה להיות. אבל זה לא עבירה על החוק. זה לא עבירה על החוק. מה המשטרה רצה, בגלל כמה פניות של כתבים ועיתונאים בתקשורת הישראלית, רצה להודיע שהיא פתחה בחקירה. מה הוא טועה? מה הוא טועה? עבירה פלילית, מה עבירה פלילית פה? הפגיעה בפרטיות. איזה פרטיות? של מי? של הקטינים. רואינו באמת. שלא היה מתושטח. די, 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 זה למצוא עבירה מתחת לשטיח. רגע, אינון, מינון. לא רואי פה. רגע, שנייה, רק דקה, רק דקה. הרי ההורים של הילדים הקטנים אומרים שהילדים הקטנים לא יוצאים מהבית, כי בהתחלה יוצאו... אבל לא, הוא פרסם את זה! אני אראה, זה בסדר! למה הפלאפון שלו? בסדר, אבל לא, הוא פרסם. אתה מבין בחקירות קצת יותר ממני, אז קודם כל הולכים למקור, נכון? אגב, בעיניי, כל הלטפנים האלה מדרום תל אביב, השמאלנים שלנו, מחלקים לחם למסתננים, זה גם אותה התנסות. מתי התנסות? Some 150 writers, academics and activists, including authors J.K. Rowling, Salman Rushdie and Margaret Atwood, have signed an open letter denouncing so-called cancel culture. They say they applaud a recent, needed reckoning on racial justice, but argue it has fueled stifling of open debate. The letter denounces a vogue for public shaming and ostracism, and a blinding moral certainty. Cancel culture refers to online shaming of individuals who cause offense. The free exchange of information and ideas, the lifeblood of a liberal society, is daily becoming more constricted, says the letter. טוב, זה ממש ממשיך את הדיון הקודם שלנו על העניין שגם אנשים שבאמת כמו חומסקי, כן, שהוא מהשמאל האולטרה קיצוני באמריקה, מרגישים שכל הנושא של הפוליטיקלי קורקט והשיימינג, הביוש ברשתות החברתיות, הוא עובר כל גבול. ואגב, אני כולל על רוי ג'ורג'ו בוי או לנון, או איך שקוראים לו. כולל הדבר הזה. כלומר, אוקיי, כלומר, יש גבול למה שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו כחברה, להרוג אנשים שטועים, שנופלים. יש גבול. זה גם משטרת מחשבות שמונעת כל דיון. שמה, אנשים פחדים לפתוח את הפה. אני אתן לך דוגמה מאוד מאוד פשוטה. כן, ואני לא יודע מה הדעה שלך בנושא טרנסג'נדרי ושמה המרה, אבל אם אתה בעד טיפולי המרה, אז אתה מחוק, אתה רב ופרץ. אסור. אתה מחוק, אסור לך. אתה יודע שאני לדעתי היחיד בתקשורת הישראלית, שראיין מישהו שאמר שהוא עבר טיפול המרה, או שתקרא לזה. כן, ורצו להרוג אותך. כן. אם אתה כאילו בעד או מוכן להקשיב למושג הזה של טיפולי המרה, אתה מחוק. אגב, חובסקי קרא לי הומופוב, ואני תובע אותו עכשיו. לא חובסקי, חובסקי קרא לי הומופוב, ואני תובע אותו. כי אם מצד שני אתה בעד טיפולי המרה הפיזיים של להפוך גבר לאישה וכל זה, זה אוונגרד, זה בסדר, זה אתה נאור. כלומר, יש פה קיבוע, וגם עכשיו אני בטוח שיש הרבה דברים. מה מותר להגיד ומה אסור להגיד? אני בטוח שהכיסא שכל אחד פה רועד. כי זה משטרת מחשבות אובססיבית ומסוכנת לכל אחד, לקריירה של כל אחד. ברור, אני חייבת להגיד שאני היום בבוקר חוויתי תחושה כזו ברשת, כשאיזה מישהו כתב, מה שאתם עושות, בית ספר לפוליטיקה, דוגמה נהדרת, משתפת נשים מכל הקשת הפוליטית, תוכנית 51 של לוקחת נשים מכל... איך אתם משתפות פעולה עם נשים מתוך כל הקשת הפוליטית? זאת אומרת, באחת זה שמאל, זה קרן חדשה, זה לא קשור, אין ערכים של זהות יהודית. מה את בתור פוליטיקאית לשעבר ואשת ציבור נכונה לעכשיו מביאה? ואני אין שואל, לעשות. ואני שואל, מה הפתרון? בוא נסגור את השלטר על פייסבוק, בוא נסגור את השלטר על טוויטר. לא, לא צריך להיות שיח משתק. רבותיי, חברים, אני אגיד לכם משהו. אני אגיד לכם משהו. ברגע שכל הסיפור במדינת ישראל, כשאני מדבר לפחות, אני מדבר על מדינת ישראל, ברשתות החברתיות, הוא סיפור של ימין שמאל, כן ביבי, לא ביבי. בסוף כל הדיונים וכל הלינצ'ים האלה הלכו מהר מאוד למקומות שבהם הם נמצאים היום. ואין הרי כללים בזירות הפתוחות האלה כמו פייסבוק וטוויטר. אז מה אתה רוצה לעשות? איך אתה רוצה למנוע את הדבר הזה? יש משטור מחשבה. באקדמיה, לא סתם אקדמיה, נמצאת בכזה מקום גרוע בכל העולם. הסיטו את הדיונים, הוציאו מחשבות, וזה, תשמע, זה הורג את התרבות המערבית. אז למה אתה אומר? על טיפולי המרה, אני רק רוצה להגיד דבר אחד. אני לא נגד, אני שמעתי את הרעיונות שלך, כי אני שומע כל בוקר את התוכנית.
התוכנית שלך עם בן, שהיא תוכנית מצוינת. תודה. ושמעתי את זה עם הטיפולי המרה, ואני חושב שהדיון ראוי, אבל אני חושב שאתם שוכחים משהו. למה כל כך אנשים כמוני מתנגדים לעניין של טיפולי המרה? כי בדרך כלל טיפולי המרה הם מאוד אלימים, זה כמו ברית מילה לא, לא, לא דיברנו, לא, לא, עזוב, עזוב, זה לא מה שאתה עשית, אבל זה בדיוק העניין, שזה או זה או זה, זה לא הולך ככה במשחק סכום אפס. אבל זה לרוב, חוץ ממה שאתה הבאת, שזה דוגמה ספורדית, וגם אגב, אתה זוכר, הוא אמר שהוא לא בדיוק עבר טיפול המרה, זה קצת זה. לרוב טיפולי המרה הם אלימים כמו מילת נשים. כמו מילת נשים, זה אלים, זה אלים. אפשר להמשיך עכשיו. זה בכפייה בוודאי, אבל אנחנו דיברנו. מי צייץ? טוב, בואו נחזור טיפה לכלכלי. לקראת סיום, גבי אשכנזי צייץ היום. חתמתי היום על הסכם להבאת 25,000 עובדי חקלאות מתאילנד במעמד שר החקלאות ושגרירת תאילנד בישראל. ההסכם מבטיח תוספת עבודה איכותית לעשרות אלפי החקלאים בישראל ודואג לרווחת הפועלים שהגיעו באופן חוקי וללא דמי תיווך. ההסכם הוא הוכחה נוספת לקשר הרחב בין ישראל לתאילנד עם ציון 66 שנות יחסי. ועכשיו אני שואל, תגידו לי, יש פה, לא יודעים כמה מובטלים, ראיתי היום שיש כל מיני נתונים שונים, 500,000, 1,000,000, משהו כזה, יש פה הרבה מובטלים. מביאים 25,000 אנשים מתאילנד לעבוד? אני מוכן לשבת פה ולתקוף את גבי אשכנזי בתנאי אחד. בתנאי אחד, שתביא 25,000 ישראלים שיהיו מוכנים לעבוד בתנאים האלה. 10,000, עזוב 25, 10,000. בסדר, גם חצי מהכמות הזו שיהיו מוכנים לעבוד בתנאים כמו שהתאילנדים עובדים בתנאים של החקלאות פה. אז מה, זה רק שנייה, צחי הנגבי, שהוא אמר שהרב זכרת, הוא צדק? מה זה רלוונטי? לא, אבל זה קשור. אנשים, האם אנשים רעבים יכולים להרשות להם בלעג? בזה אני לא עובד. לא, לא. הייטקיסט לא ילך לעבוד בחקלאות, עזוב, נו, די, בוא נראה לי. אני חושבת שזה לא נכון להגיד את זה מסיבה אחת, יאקי, כי זה עדיין לא נבדק. וכשאתה לא בא ובודק מה המצב של האנשים פה בשוק, ומה הם המשאבים שלך, ואיך אתה הולך להשתמש בהם, אתה לא יכול לצאת באמירות כאלה. זה נבדק. זה כמו לבוא עם תוכנית כלכלית, רגע שנייה. איזה הצעה? איזה אמירות? לבוא ולהגיד שאתה הולך לייבא אנשים לפה. אבל אנשים ישראלים לא רוצים לעבוד בחקלאות. אתה צריך לבדוק האם היום... איך אתה יודעת אם הוא בדק או לא בדק? רגע שנייה. האם היום, במצב הנוכחי, ואגב, יכול להיות שאם אתה תעלה את השכר, בסדר? לאותם אנשים שיעבדו בחקלאות, כי זה אופציה, במקום לחלק כסף חופשי לאנשים, אז בואו נשלם קצת יותר לאלה שעובדים בחקלאות. טוב, בואו, צריך לצאת להפסקת פרסומות, צריך לצאת להפסקת פרסומות ואנחנו חוזרים. יאללה. נלך לחקלאות. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקתק. אני רוצה לדבר למשטרת ישראל. בימים האחרונים מגלים מה שנקרא אלימות, לפעמים אכיפה בררנית כלפי הציבור החרדי. דבר אחד, לפני שאתם יוצאים לשטח, החרדים הם בני אדם, אזרחים, כמו כל האזרחים במדינת ישראל. תתייחסו אליהם באותה מידה. העובדה שיש אדם חרדי ברחוב, ואולי הוא מפר את החוק או לא מפר את החוק, הסכים להזדהות או לא הסכים להזדהות, זה לא אומר שבאותו רגע צריך להפעיל אלימות נגדו. ועוד מילה אחת, לאזרחי ישראל. נכון, יהיה סגר, לא יהיה סגר, העיקר זה לשמור על ההוראות. חברים, אנחנו אחרי 3 מערכות בחירות, התרגלנו לריב אחד עם השני. החברה הישראלית בסוג של לימבו, שבו אנחנו מפגינים אחד נגד השני, והסולידריות החברתית מתחילה טיפה להתפורר. בואו נעשה סדר, בואו אנחנו נהיה הדוגמה היפה גם לנבחרי הציבור שלנו, וניקח אחריות. לפני כל הפגנה נגיד תודה רבה לכוחות הביטחון, נגיד תודה רבה לשוטר, ואם נראה הפגנה של שמאלנים מולנו, נגיד להם, אלן, חזקו ואמצו. חייבים לשמור על סולידריות חברתית וערבות הדדית. אדוני שר הבריאות יולי אדלשטיין, לפני מספר חודשים פניתי אליך לדוברות. לא ענית לי. שלחתי בקשת חופש מידע ואפילו שילמתי 300 שקל כדי לדעת מי היה אותו עורך דין שייעץ לך בכסף של כולנו לאפר ברגל גסה את פסיקת בגץ. אבל לך לא מתאים לענות, והדוברים שלך עוד ממשיכים להתחכם איתי ולהגיד, כן, הוא קיבל ייעוץ פרטי, בזמן ששאלתי מי היה אותו עורך דין. מה קרה? אם זה לא קרן וקסנר, זה כבר לא שקוף ולא צריך לדעת? זה לא אותו דבר? אז אני היום הגעתי מאותו מאבק ואותה שביתה של עובדים סוציאליים, שכבר שובדים מעל שבוע. העובדים והעובדות הסוציאליים שמחזיקים את אותו חוסן חברתי של החברה הישראלית, את מערכת השירותים החברתיים והרווחה של החברה הישראלית. ערבות הדדית היא לא רק משפט יפה. חוסן חברתי הוא לא רק משפט יפה. חברה נמדדת ביחס שלה לחלש, זה אמיתי.
אלה האנשים שמספקים לנו את אותו אוויר לנשימה. הם לא רוצים רק שכר, הם רוצים תנאים, הם רוצים לאפשר ולתת את היכולת לאנשים לקבל את המענה הראוי. אנחנו איתכם. אוקיי, רבותיי, תם הטקס, הקהל מתבקש לקום על רגליו. רבותיי, תודה למתן פלג, תודה לעידית סילמן, תודה ליקי אדמקר על הספתח, ותודה לבילי אשכנזי. תודה רבה לכולכם, תודה גם לכם שהייתם איתנו שם בבית, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00, אמן, אמן, כן יהי רצון. שכל עם ישראל יהיו בריאים, בית, להתראות, אוהב דקל.